שלום חברים, מה שלומכם איתכם אלון, ואני רוצה לספר לכם את שנת 2018 שלי, ואיך היא הייתה רכבת הרים מכל הבחינות. בדיוק השתחררתי מהצבא, חזרתי מחול, מבולבל ולא סגור מה אני רוצה את המחיים שלי, והתחלתי לעבוד במקום עבודה שאבא שלי עובד בו. מפעל פלקסטרוניקס, מקום טוב, מקום קרוב לבית, במקום שהתנאים שם טובים, האוכל שם טוב, השכר הוא מינימום, היה לי אפשרות לשים אוזנייה ולהקשיב לאיזשהו ספר. והעוד ספר הזה היה משהו מאוד מיוחד, כי בדיוק באותה תקופה הכרתי איזה מישהי. הספר קראו איך לקרוא אנשים. ולא באמת היה ספר פסיכולוגי מיוחד, פשוט דיבר על 5 סוגי טיפוסים. אני לא יודע מה קרה או איפה הספר הזה הקליק, אבל אני החלטתי שאני נגמל גישון בסוף קריאת הספר. ונגמלתי. בדיוק התחלתי לבנות זוגיות רצינית עם איזושהי בחורה. זה לא היה, לא לי מושג שזה יהיה רציני, אבל זה התחיל וזה תפס ובדיוק פיתרו אותי. אז כן, הייתה פה הירידה, בסדר, קורא לכולם, חפשים עבודה. וחיפשתי לעוד מפעל. וגם שם ניסיתי לעבוד, ומשום מה, בלי שום הסבר, פיתרו אותי. המשכתי לחפש במקום עבודה אחר, לא קיבלו אותי. עוד מקום, לא קיבלו אותי. עבר זמן, ביטוח לאומי התחיל לדפוק לי על הדלת. קיבלתי מכתבים שיש לך חוב אצלנו. והתחלתי לגבות בלחץ. העבודה לא היה קל איתה. סבתא התאשפזה, והייתי צריך לאסוף את סבתא לבית חולים, על אדום לב. הכל בסדר, הצלחנו להציל אותה. ואז הלכתי לחפש עוד מקום עבודה. והתקבלתי, ותוך עוד 6, שלחו אותי בנימוס הביתה. לפחות היה לי כסף לשלם לביטוח לאומי. דבר שביטוח לאומי לא קיבלו מהם את המסמכים, בגלל זה היה לי חוב אפילו יותר גדול. אז הלכתי לשלם את הכסף. ומצב באמת לא השתפר יותר מדי. המצב לא היה קל. ואני חיפשתי, ואני כבר הייתי בלחץ של מקומות העבודה, וזה היה מאוד קשה. זה מאוד קשה, כי התחלתי להרגיש שאני לא יכול לתת תחזוקה לאותה בחורה שאני רציתי לקדם איתה משהו. תמכה בי בכל תקופה מאוד קשה אותי, אבל גם לה זה התחיל למעס. היה לנו תכנון, לי ולה, לעבור לגור באילת לתקופה. איזה סוג של נופש ועבודה ביחד. שאני אשים את המועדפת שלי, באילת זה לפחות הרעיון. סבתא שלי שוב נכנסה לבית חולים. כל הרעיון של בועת אילת התפוצצה. לא יכולתי לעזוב את העיר, לא יכולתי לעזוב את סבתא. אני גר עם סבתא שלי, וזה הוביל להרבה מאוד עניינויות. בדיוק גם טסה לרוסיה. עם כל הרגשה של כל הרעיון שלה, זה פשוט התפוצץ. זה היה נראה כמו שפל של השפלים. לא הייתה לי עבודה, לא הייתי בטוח שאני אצליח להחזיק את הזוגיות שלי, ועדיין לא הבנתי מה לעשות עם החיים שלי. אני הולך לעשות הרבה ספורט, אני הולך להקשיב הרבה ספרים, וזה עזר קצת. זה עזר לי קצת עם הראש, אני הצלחתי להתאפס על עצמי עם המחשבות שלי טיפה, אבל זה לא פתר את הבעיה. ויום בהיר אחד, שישבתי אצלה, קיבלתי טלפון מאגודת מנטור לחיים. וזה משהו שכך ציפיתי לו, שיהיה לי מנטור שיעזור לי, כי ליוו אותי מהצבא כל מיני גופים, ואחד מהגופים האלה המליץ לי מנטור לחיים, ונרשמתי. התברר שהייתי מספיק פוטנציאלי בשביל לקבל ליווי, ונפגשתי עם אותו מנטור, ובדיוק איפה שנפגשתי איתו גם מצאתי מקום לעבוד. פתאום המצב השתפר, ובאמת, עד שמצב שלי השתפר, שזה היה כל כך חנוק, כאילו הייתה עבודה, כבר שכחתי מה זה מועדפת, והתחלתי אבל לעבוד חום בגדים. חום בגדים שבה עבדתי, שפעם בחודש, פעם בשבועיים, אמרו לי, היינו, יושבים לקוס קפה ודסקסים, מה אפשר לעשות? אז זה עדיין הייתי מבולבל. אבל אחרי זמן מסוים, אחרי שכל הרעיון של לעבוד בלונות ירד מהפרק, פתאום משהו הקליק. שמגיל 13 אני חולה על צילום, אני יכול ללכת להתעסק עם זה, זה מה שאני יכול לעבוד עצמאי. אני לא אצטרך תלוי באף אחד. וזה דבר שפשוט הקליק בי כל כך חזק שלא יכולתי להסביר אותו אחרת. והעבודה שלי במכונות הבגדים גם הגיעה לקיצוצים. הבחורצ'יק כשאני הייתי כביכול החלפתי, חזר מחול, והייתי צריך, אמרו לי בנימוס, שמע, אנחנו נחזיק אותך זמנית, אבל תחפש עבודה חדשה. כן, הצלחתי למצוא מקום עבודה, גם בסדר, מפעל, לא קל לעבוד בו, אבל עדיין היה מספיק זמן לחשוב. המצב היה יציב. והמשיכו פה עד לשלב הזה, שבהם הכל היה יציב, דבר הכי הזוי שקרה. יש 3 אנשים שהייתי נותן חצי מכל ההון שלי בשביל לשבת איתם לאוכל צהריים. הראשון הוא אילן מסק, אני לא צריך לספר לכם מי זה. השני, טוני רובינס, אני מציע לכם, תבדקו עליו. ואחרון, ועליו אני כן אספר, אנטוניו סנטרו. הוא יוטיובר שהוא גם פתח עסק, איש עסקים והקים חברה לבגדים אלגנטיים לגברים. ביום האחרון של השנה אני ראיתי שהוא משדר משהו, משדר איזשהו משהו בלייב, והוא עונה לחלק מהם. ומש בסוף הסרטון כתבתי לו הודעה אחת קטנה, והוא עונה עליה. Alright, so Alone Angel, The Laws of Human Nature by Robert Greene, Essentialism by Greg McGowan, and
5-second rule by Mel Robbins. There's three books for you. ואם לא הבנתם, בגרף שראיתי לכם, הפודקאסט הייתה כמו דופק. זה היה ספר שהתחיל את המסע שלי לשפר את עצמי. זה ספר שגרם לי לגמל מיישון. זה ספר שגרם לי לרצות ללמוד להיות עצמאי, לחשוב מחוץ לקופסה. ספר שלא קשור לזה בכלל. הצלחתי בזכות זה לעשות די הרבה. אל תתביישו לנסות דברים חדשים. אל תיכנסו לפאניקה אם אתם מפחדים. והכי חשוב, תחייכו, כי אתם הכי יפים שאתם מחייכים. יאללה חבר'ה, כאן אנג'ל, יאללה ביי.